מחר תושק בתיאטרון יפו תערוכת צילומים של צעירים ישראלים ופלסטינים בסימן שינוי ותקווה. התערוכה היא נקודת השיא של פרויקט מנהיגים צעירים למען שלום. פרויקט של פורום המשפחות השכולות הישראלי-פלסטיני. שלום לתמר בן עוזר, נכדתם של מייסדי הפורום, ושלום לערב ארמין, אח שכול פלסטיני. מה נראה בתמונות? מה נראה? את נקודת המבט של הדור שלכם? כן, את נקודת המבט של הדור שלנו, לא רק בנושא הסכסוך, אלא גם בנושא החיים האישיים של כל אחד. בעצם גם הישראלים וגם הפלסטינים קיבלו מצלמה כחלק מהפרויקט, כחלק מתלווה אליו, לא כחלק מהתוכן של, לא, רוב התוכן של המפגשים עצמם היו בנושא, היו מפגשים עם חברי הפורום ודברים כאלו, אבל עם המצלמות הלכנו הביתה וצילמנו, פלסטינים צילמו את ההפגנות שהיו בגדה בעקבות הצהרת טראמפ על ירושלים, ישראלים צילמו הפגנות כאן בנושא גירוש הפליטים, וגם נופים, משפחה, ממש את ההוויה. ואם אני אסייר בתוך התערוכה הזאת, אני אדע מי הוא הפלסטיני ומי הוא הישראלי? אני חושב מהתמונות, כן, את יכולה לדעת שזה חיים אחרים. כן, וזה משהו, אנחנו, זה משהו, כאילו, זה משהו הפרויקט עושה. להכיר את הצד השני, להכיר את הדברים, מה קורים בחיים של הצד השני. מה נראה על החיים שלך כצעיר פלסטיני? את הולכת לראות מחנה פליטים, את הולכת לראות הרבה מחסומים, הרבה חיילים, גם את הולכת לראות הפגנות בתמונות שלנו, בצד אבל הפלסטיני. אבל בכל זאת אתה חבר בפורום הזה, שהפורום כן. הזה הוא פורום של תקווה. בתוך מציאות כזאת אפשר לשמור, להגן על התקווה, שיום אחד התמונות שלך והתמונות שלה לא יהיו תמונות אחרות, אלא הקיום של, של שניכם, כדור הבא, יהיה קיום משותף? אני חושב, אנחנו הופכים את התמונות שלנו לתקווה, ומנסים גם לשים את השנאה על הצד. אפשר? יהיה, כן. אני אח שכול. למרות האובדן? אני אח שכול. חייל הרג אחותי הייתה בת 10 שנים, ב-16 לינואר 2007. ועכשיו אני מדבר על השלום, ואני מנסה לעשות שלום עם חברים, וגם לשמור על החברים בצד השני. אז הנה, הצלחתי לשים את השנאה בצד, להפוך את הנקימה מנקימה דרך דם וזה לדרך אחר לגמרי, לשמור איך שאמרתי. עכשיו יש לי הרבה חברים בצד השני וכל הזמן מנסה להיות בקשר איתם, לשאול אותם אם הם בסדר וגם הם עושים אותו דבר, אז כן, אפשר. הדור שלכם שונה? אחר? אתם מביאים משהו אחר? דווקא אתם? כי תמיד שאלנו את עצמנו איך הדור הזה יחיה אם הוא לא יודע איך נראים חיים נורמליים. הוא נולד לתוך שיא הבערה, שיא השנאה. דור שמכיר רק את המחיר. זה, אני חושבת שבאופן כללי זה נכון, ודווקא כאן הפורום הוא כל כך חשוב, ובאמת מביא משהו אחר לשיח. כי אנחנו דור שבו אנחנו חיים אחרי התנתקות, אחרי כישלון אוסלו, אחרי התקופה שבה כן היה איזשהו שיח, אנחנו במצב שבו רוב הפלסטינים בגיל שלי לא פגשו מעולם ישראלי, חוץ מחייל במחסום, ורוב הישראלים לא פגשו מעולם פלסטיני. ובאמת, אם אני לא הייתי גדלה עם הפורום, אז זה לא היה קורה בשבילי. וכאן יש הזדמנות גם לקהל הרחב לבוא ולהבין וללמוד, וקצת לראות את זה. במיוחד לאנשים בגילנו, כן. תראי, אנחנו אמורים בתור תאבי חיים להאחז בתקווה, אז אם לא נאחז בכם, אז במה? אני מאוד מודה לכם על התערוכה ושבאתם לחלוק איתנו. תודה רבה. עד כאן עושים סדר, תודה שהייתם איתנו, להתראות בקרוב. עדיין רואים ושומעים אותנו. הטקס האחרון שהיה הוכיח שיש התנגדות לתקווה הזאת שאתם מביאים. אתם מבינים את ההתנגדות הזאת? איך אתם רואים אותה? הדור שלכם, איך הוא מבין אותה? אוקיי. לגמרי אנחנו מבינים את זה, שבצד הישראלי גם בצד הפלסטיני יש אנשים נגד מה שאנחנו עושים. ואני אמרתי שאנחנו מבינים את זה, שעדיין השנאה זה בפנים. אנחנו צריכים לשבור את הדלת,
לצאת, לראות האור. יש אור. אנחנו את האור, הנוערים. אנחנו עושים את השינוי, ואנחנו צריכים לעשות את השינוי הזה. יש הרבה אי-הבנה, אני חושבת, בשני הצדדים, גם לגבי מה זה הפורום, לגבי מה היה הטקס הזה.